נו, תוסיף! אחר כך, יאללה! אני לא שומע אתכם, שתהיו בקטע. אני שומע רק חבטות. תפסיקו, אופק הערב, כאילו אין, זה נשמע חי, אי אפשר ככה. אין לי כוח להופיע אפילו באמא שלי, אחי. עוד פה שלך על הזין. אין סתרוע. תקשיב, הבעיה שלי עכשיו הייתה שאני לא שמעתי לא אותך ולא אותי. אחי, אין לי כוח סליחה, אחי, באי לשבת על הבמה אין לי כוח אפילו לעשות שואו, אחי. למה הגופים, חובה שלו, בוא אני אתן הפירוט. אתה בצבא, אתה לא כותב ולא כותב, אתה אין לך זמן בכלל, אתה כל היום עובד, אני יודע מה... מה אתה רוצה? אני לא מתאמן אפילו. מה כיפה? למה שנופיע כאילו? אנחנו לא יושבים, אנחנו לא... מה זה משנה? סתם נופיע, כאילו מה? זה לא שאנחנו עובדים מול מלא אנשים אבל להופעות אתם יכולים להגיע, אבל זה לכתוב וזה אפשר להיפגש, מה הקטע? אני כל הזמן אתה צבא, לא קשור,
יכול לעשות חזרות בימי שישי, זה שאתם לא רוצים זה לא אשמתי. אבל מה לעשות חזרות? לא חלקים, אחי, לא יושבים, זה יהיה מוטיבציה להתאמן, לא יושבים. אני לא עושה כלום בבית, אמא שלי, אחי. זה אמרנו שלנו, להופיע, מה הבעיה? אבל עם מה, אחי? זה לא. באמת, אחי. אמרנו, סתם אומרים, באמא שלי, אני מרגיש שהילד הכי הומו בעולם, שאני עולה ומופיע וזה, ווואלה, לא עושה כלום, אחי, באמא שלי, לא. מה אכפת לך? סתם, כי מישהו לא מופיע, כאילו, זה בכלל לא מקום, אז תזרום, אבל אתה לא מופיע, מה? זה שאתה מוכר להיות מסלול, מה זה קשור? אנחנו לא יודעים כלום, אחי, המאסטר הזה. לא, כי אני יודע מה אני הייתי עושה שאני הייתי מסלול, וזה כלום. לא קשור. אחי, זה לא קשור למסלול או לא, זה לא, אנחנו לא עושים כלום, צודק. אשמתכם, למה אתם לא עושים את זה? אנחנו עומדים לנו מגיע. זה מגיע עכשיו לריב, אבל פה, קיצר, אתם לא רוצים להמשיך את החזרה, להפסיק את החזרה? יש עוד זמן? יש עוד זמן. זאת הייתה לנו כמה שאנחנו רוצים. מה, כן? אז לא נתאמן. אבל הוא ימות. אוקיי. זה לא תורם לנו שום דבר, אנחנו צריכים... זהו, סתם נכנס לזה, כן, מופיעים. מה, אחי? מה זה דבר אחי? מה, אני הייתי איתך, אחי, לפני החזרה, עכשיו אני פה בחזרה, אחי, אנחנו לא צריכים להופיע בכלל. לא בקטע בעצם, חשבת. מה, אתם נוסעים יותר מדי חשת הגש של ההופעה? כאילו, מה אני נשמע? לא מבין את זה. אביב לך סתם במה להופיע, סתם לך לב נגיד, תעשה חזרה פשוטה, מה אכפת לך? אולי זה יחטוף אותנו יותר, אולי אנשים יאהבו יותר, מה, איך תדע? סתם להופיע, מה? מה אתה לוקח את זה קשה מדי? לא חושב שאנחנו ככה, אפסים וזה, מה זה? אין פה סאונד, ואני לא יודע, גם אני מרגיש פה חרא. אבל תכלס, כאילו, זה לא שאנחנו לא מבינים את זה. בוא נראה, מייק, מה אתה אומר? מה אתה אומר? על הכל, על הלהקה, תגיד. מה זאת? תגיד להם? נו, מייק, אתה חפוף. אתה רואה, אחי, אתה רואה, הנה, הוא רוצה שזה להגיד חרא, אחי, אז מה אתה מתחיל להופיע בכלל? מה אתה מגיע פה יום ולך לך הביתה? אתם רוצים איתי לבדוקים ולהגיע לשנייה, זה לא יודע. אחי, אבל מה? תגיד את הלהקה, זה לא זה. לא, מה שאתה אמרת, אנחנו לא עובדים בבית, אנחנו לא עובדים בבית, אנחנו חושבים שאתה מחכה. זה לא עובדים בבית. אבל תגיד, פתרון. מקים את הלהקה, מוכרים את השירים, חוזרים לנתניה. מה? תגיד את השירים, מה אתה עושה? רגע, עצרו! תחליטו עכשיו, כן או לא? שאני לוקח סיגריה. כן או לא? מה כן או לא? פייה. אני רוצה כן, אני רוצה לשמוע מה שמייק אומר על הלהקה. מייקי, אתה רוצה להופיע או לא רוצה להופיע? תכלס. מה אתה חושב? צריך להופיע או לא צריך מה אתה להופיע? עושה? עזוב רוצה או לא רוצה, אתה חושב שצריך להופיע או לא צריך להופיע? מה לא צריך? מה אתם לוקחים את זה כל כך קשה? צריך, זה לא צריך, מה? אין זה, תכף לא צריך. מה, אתה לא להקה? שטויות. אני חושב שאנחנו יכולים, אז כן. אני חושב שאנחנו יכולים. מה אתה חושב, מייק? כן, הלהקה, אתה חושב על הלהקה שלך? אני לא אומר את הלהקה 80 ברייקים. חוץ מזה. עזוב את הכתיבה. מה אתה אתה חושב חושב שאנחנו על יכולים זה? לעלות על במה להעלות את הסרט הזה? בבא לא תעשה את זה, זה פשוט מעפן, אחי, כמו להקה בתחילה, אני כמו חבורה של נובי. אנחנו להקה ותיקה. מה אתה נוב? שנים! בוא נעשה, זה עדיין מצלם, זה... יש לנו, אחי, יש לנו את כל הריף פה. יום אחד...